מתוק, רך, מעולה. וואו, זה היה נקטרינה, ממש מתוקה. עד לאכול ככה. אפשר גם להכין עם אננס, עם אננס, אננס ממש ממש טעים באפייה. ראיתם, שמתי ברקע אננס, האננס שלי לא היה מספיק מוכן בשביל להכין אותו. תראו כמה קל, לא צריך לעבוד קשה, ויש לכם, יש לכם דליקטס בריא, שאתם יכולים גם לשים עליו עוד כל מיני דברים ולקשט אותו, ולעשות אותו אפילו מתאים לאירוח, וזהו. טוב, עכשיו זה כבר 10 ימים, שבועיים, מאז שצילמתי את הסרטון של הפירות האפויים, והאננס כבר הגיע למצב שאפשר לאכול אותו. קילפתי, חתכתי לפרוסות בעובי בין חצי סנטימטר לסנטימטר, מרחתי בטיפה שמן קוקוס, כמו עם הפירות הקודמים, הכנסתי לתנור בחום של 200 מעלות ל-30-40 דקות, ו... עכשיו נטעם. וואו. אננס אפוי בצורה הזאת. ראיתם את הצבע היפה שלו. אננס זה אננס. הלוואי ויכולתי להעביר לכם את הטעם הנפלא הזה. זה כל כך פשוט להכין וכל כך טעים. אז זהו. תכינו בבית.